פריצת דרך בפרשת חטופי תימן, פרקליטות המדינה הודיעה לבית המשפט כי היא מסכימה לבקשת 17 משפחות של יוצאי תימן לפתוח קברים בכדי לקחת דגימות DNA וביצוע בדיקות גנטיות לקשרי משפחה. חברת הכנסת נורית קורן שמובילה את המאבק הגיבה היום להחלטה, הנה. היום היה יום מאוד מאוד גדול. הפרקליטות אימצה את רוח החוק שלי, והחוק אומר שניתן יהיה לפתוח קבר של קטין כדי לעשות דגימת DNA. משפחות רבות המתינו לדעת מה עלה בגורל יקיריהם, ואני שמחה ונרגשת שהחוק הזה היה לתמרץ את הפרקליטות לתת תשובה למשפחות ולאשר להם לפתוח. אני אמשיך לפעול למען המשפחות, אני אמשיך לפעול בפרשה עד להכרה של המדינה בפרשה ולתת סוף סוף תשובות למשפחות. שלום לדוקטור רפי שובלי מפורום משפחות הילדים החטופים. שלום. הנושא של פתיחת קברים כבר נעשה בעבר ואפילו נבדק בוועדת חקירה מסודרת. למה לוקח כל כך הרבה זמן להמשיך עם העניין הזה? למה קיבלנו תשובה חיובית רק עכשיו? כן. זה צריך לשאול את נציגי המדינה. העובדה היא שהגשנו את התביעה לפני מספר רב של חודשים, והיום תחת הלחץ של קמפיין המחאה בעיקר, גם קשור לדיונים בכנסת, הפרקליטות בעצם הבינה שאין ברירה וצריך לומר כן למשפחות, כי כל תשובה אחרת לא תהיה מובנת לציבור. כן. זה לא גורף כמובן על כל המשפחות שיבקשו, ולכן אני רוצה לשאול אותך כמה בקשות כאלו מופנות לבית המשפט או אפילו לכנסת? כיום הפורום ועורכי הדין שלו הגישו בקשות בשם 18 חטופים, שמתוכם שתי נשים צעירות, שתי נשים בוגרות, כל היתר הם ילדים מגיל 0 עד 3. כן, איך מאתרים את הקברים? יש הרי משפחות רבות שאין להם אפילו שמץ של מושג וקצה חוט לאן ללכת. בוא נתחיל ככה. קודם כל, שליש מהמשפחות שהגישו תלונה, יש להם קבר אינדיבידואלי לגרסת המדינה. זאת אומרת, הפתרון הזה הוא טוב לאותו שליש של משפחות, ואנחנו בעצם מבקשים שהמדינה תוכיח ברמה הפורנזית מעל לכל ספק את התשובה שהיא כבר נתנה בעבר למשפחות, מאחר ואנחנו לא מאמינים לתשובות של המדינה, ודורשים אימות. מסודר, כן. מסודר. טוב, אנחנו מדברים לא מעט על כל נושא ההכרה של מדינת ישראל בפרשה האגומה הזו. בהנחה שהבדיקות בצורה כזו או אחרת יעלו איזשהן תשובות, אולי אפילו, אולי ימצאו את הקשר סוף סוף המיוחל הזה שאנחנו מחפשים אליו כל כך הרבה. איך זה יכול לשנות את ההתייחסות של המדינה, גם לפרשה, גם למשפחות עצמן? תראה, אני רוצה הערה אחת שנראית לי מאוד חשובה. גם אם יתברר שבקבר מסוים אכן הילד נמצא והוא מת, אני רוצה לדעת איך הוא מת. זה לא סותם את הדיון. אתם לא תסתפקו רק בהכרה בעובדה שאכן נחטפו כאן ילדים, אלא איך הילדים האלה מתו, בדיוק. וזו שאלה חשובה, ומי שמצוי בחומר יודע עד כמה היא חשובה. לגבי הממצאים, אנחנו נצטרך לחכות ולראות. במידה ויהיו ממצאים, לדעתי, אני לא יודע מה נמצא שם, אני לא יודע אם נמצא שם. כן. נצטרך פשוט לחכות ולראות. מה שבטוח, שמה שלא קרה, מי שאחראי למה שקרה, זו מדינת ישראל, כן. וראש הממשלה שלה באותה תקופה, וכל ראשי הממשלה שלאחר מכן. כן, אבל רפי, גם אתה יודע, אתה אדם מאוד אינטליגנט, שמדינת ישראל יהיה לה מאוד קשה להכיר במושג הזה ילדים חטופים. יש לכך השלכות, בעיקר ממניעים משפטיים. זאת אומרת, יכול להיות מאוד שאולי אתם בדרך לסמן וי במאבק, אבל הדרך עוד ארוכה מאוד לסגור את המעגל הזה. קודם כל, אנחנו כבר הוכחנו במשך קרוב ל-70 שנה שיש לנו יכולת התמדה במאבק, ואם יש צורך, אנחנו נכשיר גם את הדור הבא שימשיך אותו. זה לא מרתיע אותנו ולא מבהיל אותנו. המדינה צריכה לבטא את האחריות שלה בצורה שתכבד את המשפחות. אין ספק. ואת הסבל שלהם. אין ספק, דוקטור. על זה דבר יסודי ביותר. דוקטור רפי שובל, אני מודה לך שבאת, אבל אני בטוח שאנחנו נשתמע בעניין הזה רבות. תודה רבה לך. תודה.